עינת אביטן, אמא של סמל ראשון יאיר, השם מקום דמו, שנפל בשג'עיה. שלום לך. שלום רב. אני משתתף בצערך כמובן, וצער המשפחה מעומק הלב. תודה רבה. דברים עם המון עוצמה אמרת מאז שנודע לך. אני מצטערת, אבל אני לא שומעת אותך ברור, אתה נבלע לי במילים. כי אני אנסה יותר ברור, אני אומר דברים אמרת בהלוויה, השארת מאחור רושם כיצד מקיימים אהבת חינם. העם שלנו, בן אהוב שלי, עוד לא הגיע לרמה שלך בנושא הזה. אין להם השגה מהי אהבה שאינה תלויה בדבר. אתה וחבריך הגיבורים והקדושים נכנסתם למלחמה בעל כורחכם, מלחמה שהתחילה בגלל שנאת חינם. אמת. ספרי לנו קצת על על התחושות ברגעים האלה, אפרופו הדברים האלה שאמרת אתמול. יש לי מסר אחד לכל עם ישראל. פשוט אחד ויחיד. תעסקו באהבת חינם. אני מבטיחה לכל אחד ששומע אותי. וזה בכלל לא מעניין אותי מה הדעה הפוליטית שלו. אם הוא יתעסק רק בזה, ויחשוב איך לאחד את העם ולא לפלג אותו, איך למצוא את המחנה המשותף, את המקומות שאנחנו יכולים להגיע להסכמה, לגישור, אנחנו נראה ישועת השם גדולה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו מאוחדים. הנשק הסודי שלנו נגד כל אויבי עם ישראל, בכל תבל, הוא רק שתי המילים האלה, אהבת חינם. אם אנחנו נאהב אחד את השני ונגשר על הפערים בינינו, אני מבטיחה לכל עם ישראל שהשם יעשה לנו את המלחמה, ואנחנו נשב בשקט ונראה את הישועה הגדולה שהוא עושה לנו. החיילים שלנו פשוט ישבו מהצד ויגידו, וואו, איזה מדהים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו את המלחמה. אנחנו רק צריכים לעמוד ולמחוא לו כפיים. ואם אנשים יאמינו בזה גם, וינסו למצוא איך עושים את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, הם פשוט יגידו לעצמם דבר מאוד פשוט, זה כל כך פשוט, למה לא עשינו את זה קודם? עם מה התעסקנו? למה התעסקנו בשטויות? ואני מפה קוראת באמת לכל התקשורת בכל העולם, תנסו למצוא את הדברים שמחברים ולא מפלגים. אני קוראת לכל חברי הכנסת היהודים, מימין ומשמאל, תחפשו את המשותף. איך אפשר לעבוד ביחד? כולנו יהודים. לכולם בעם ישראל יש מטרה אחת, כולם רוצים בסך הכל לחיות פה. מה אנחנו מבקשים? לחיות. לא יכול להיות שהרצון שלי והרצון של זה שיש לו דעה פוליטית שונה ממני הוא שונה. בסופו של דבר כולם רוצים לחיות. אז אם כולם רוצים לחיות, מה כל כך קשה לאהוב אחד את השני? למה זה קשה לכם כל כך? למה אתם מתעסקים כל הזמן באגו ובגאווה, ומה הוא אמר ומה הוא עשה ומה הוא יגיד ומה הוא יעשה? למה? מה אתם מתעסקים השטויות האלה? הילדים שלנו, גיבורי ישראל, נלחמים שם, נותנים את כל כולם. הם דוגמה ומופת לאהבת חינם. זה בכלל לא מעניין אותם. אני רוצה לספר לך, אתה יודע, הבן שלי, שהוא היה בג'באליה, הוא אמר לי, אמא, את יודעת איך שמתחיל החדשות?
היה להם טרנזיסטור כזה שהם היו שומעים רק מוזיקה. הם היו אומרים, המוזיקה מרוממת לנו את הנפש, היא עושה לנו טוב. אבל איך שהיה מתחיל החדשות, הם היו מחבים את הרדיו. אמרו, אנחנו לא רוצים לשמוע את כל השטויות שאומרים בתקשורת. זה מדכא אותנו. מה, הם לא מבינים שאנחנו נלחמים בשביל אהבת חינם? שכל מה שמעניין את האויב שלנו זה שנשנה אחד את השני, שנהיה מפולגים? כך הוא אמר לי, הבן שלי. מה, הם לא מבינים את זה? אז אם הבן שלי היה צריך ליפול כדי שאני אדבר עכשיו לעם ישראל ויעביר את המסר שלו, אז כנראה שזה מה שהיה צריך לקרות. ואני מזמינה את כל חברי הכנסת היהודים לבוא אליי הביתה השבוע, ואני אסביר להם שזה לא בשמיים, והם באמת יכולים לאהוב אחד את השני. הם באמת יכולים. אם הם ירצו, הם יכולים. אנחנו צריכים לצאת לרחובות עם הפגנות של אהבה ותמיכה בצה"ל. תפילות המוניות, לא רק בכותל, בכל בתי הכנסת. בכל בתי הכנסת, תאחדו את העם באמצעות תפילה. אני לא מאמינה שיש יהודי אחד בעם ישראל, אפילו אם הוא חילוני גמור, שהוא לא רוצה להתפלל לטובת חיילי צבא ההגנה לישראל הקדושים. אני לא מאמינה שיש יהודי אחד בעם ישראל שאין לו את הבקשה, המשאלת לב הזו, שצהל יצליח. וצהל, כשהוא מאוחד, וגם שהדרגים הבכירים והגבוהים מאוחדים, והמפקדים מאוחדים, הלוחמים מאוחדים, אנחנו, העורף, מאוחד, אנחנו נראה ישועת השם גדולה. אני מבטיחה לכם. בין השאר את כותבת ב... קבוצה של הורי חיילים, האויב עשה טעות קשה, הוא לא ידע עם איזה אמא הוא מתעסק, יש לי קשרים חזקים ביותר עם בורא עולם, ואני מבטיחה לכם שהנקמה מצידו של הקדוש ברוך הוא תהיה מעטה קשה כל כך, שאפילו האויב לא יבין מאיפה זה נפל עליו. נכון. אני בשבעה באוקטובר, חודש אחרי תחילת המלחמה, פתחתי קבוצת וואטסאפ שמונה היום כ-115 הורים ללוחמים, סבתות, אנשים, כל בן אדם שרוצה להתפעל מישראל, וקראנו לקבוצה סיירת פעילים 890. מה שאנחנו עושים זה פשוט כל יום פותחים סקר בוואטסאפ ויושבים וקוראים תהילים, ואנחנו רואים ניסים גדולים. אנחנו רואים ניסים גדולים, וזה מאוד מאוד מחזק אותנו. אני נורא נורא מאמינה שתפילה שוברת רקיעים. כל אחד יש לו את הדרך שלו לבקש את הבקשות. אחד יגיד בורא עולם, אחד יגיד הייתי רוצה ש... זה לא משנה איך נקרא לזה. זה לא חייב להיות עם סממן דתי. זה הרצון, זה התשוקה שלי, שבאמת יהיה טוב. הבעל שם טוב אמר, מחשבה טובה יוצרת מציאות. אם אנחנו נחשוב רע, איך אתם רוצים שיהיה פה טוב? זה דיסוננס מטורף. למה להיות מררים? חיילים שלנו צריכים אותנו שמחים ומאוחדים.
מה לא ברור פה? מרוב שזה פשוט, למה אתם מחפשים כל מיני מניירות, כל מיני דברים גבוהים גבוהים? הפתרון הוא פשוט. תחזרו למקורות שלנו, תחזרו לכתובים. תראו מתי עם ישראל ניצח את האויב. כשלא הייתה מחלוקת, כשלא היה פילוג, כשהייתה אחדות, תחזרו למקורות. זה ההיסטוריה של עם ישראל. זה כל כך פשוט. לא צריך טילים בליסטים, ולא צריך טילים כימיים. צריך פשוט להיות מאוחדים, זה הנשק הכי חזק שלנו. וזה גם בחינם. בחינם. אני לא צריכה להיות תלויה בגויים עם הנשק שלי כדי לאהוב את, את אחי. גם מה שבחינם אתם לא רוצים לקחת, זה באמת כל כך קשה לאהוב. אני שואלת אותך אדוני, כל כך קשה לנו לאהוב? אני חושב שזה 99% מהציבור מרגיש ככה. הבעיה שלנו שקשה נורא לשכנע את אותו אחוז. למה 99%? למה לא 100? אתה מכיר מישהו בעולם הזה שלא קמה לאהבה? הלוואי. אז אל תגיד 99. אני מתפלל על האחוז הזה כל הזמן, אבל תשמעי מה, מה לעשות, את רואה מה קורה. הלוואי אם אתה תאמין... זה יהיה 100%. זה לא יהיה 100%, זה יהיה 200%. זה יחצה את גבולות הארץ. אם אתה תאמין, אם החבר שלך יאמין, והשכן שלך, ואשתך, והילדים שלך, והמשפחה שלך, וכל מה שעוטף ותואב אותך, ובעיקר, אם המנהיגים שלנו, והמפקדים שלנו, יאמינו שזה הנשק הסודי שלנו, שעשו ריסטארט. זה פשוט. ספרי לנו דבר אחד על בנך האהוב, הגיבור, הקדוש, יאיר אביטן, לפני שניפרד. שלי, אם יש משהו שאפיין אותו יותר מכל, זה היה אהבת האדם. מי שהגיע אתמול ללוויה, בשעה, אני חושבת, אני כבר איבדתי את חוש הזמן שם, היה משהו כמו סביב אחת בלילה. היה מאמין שבאחת בלילה, כל תושבי רעננה, אנשים מסדרות, זה היישוב שבו סבא וסבתא שלו גרים, מהצפון, מהדרום, מכל הארץ הגיעו. למה? אתה שואל אותי, למה הם הגיעו? כי הבן שלי סימל את מה זו אהבת חינם. תמיד תרבו אותו אנשים. תמיד הוא חיפש את המשותף ולא את, את המפלנג. הוא תמיד ידע להשכין שלום. הוא אף פעם לא יכל לשמוע שמישהו מדבר לשון הרע. עינת אביטן, אמא של סמל ראשון יאיר השם יקום דמו, עם הקריאה החשובה הזאת שהלוואי שכולם יקשיבו לה. זה כל מה שאני מבקשת. אני מבקשת את זה, ושלא תפסיקו להתפלל על עם ישראל. פרק אחד של תהילים, פסוק, אבל מהלב, מהלב, תאמינו שזה תעזור לילדים שלנו. אני לא מחפשת עכשיו שאנשים יעשו לי פה תרי"ג מצוות. אני רוצה מצווה אחת, אחת, אהבה, אהבת חינם. כל מה שאני אומרת לך, שאם הבן שלי היה פה נוכח לידי, אמר לי, אמא, זה בול מה שהייתי רוצה שתגידי. וגם החברים שלו, שעדיין נמצאים שם,
ושומרים עליכם. זה המסר שהעברתי להם באמצעות המפקדים שלהם. הסתערו על האויב, תאהבו אחד את השני, תרימו את הראש, לא תיפול רוחכם, השם עמכם. אל תפחדו כלל. אני כולי תקווה שהבקשה הצנועה הזאת שלי, ואני באמת חושבת שהיא צנועה, תחלחל למיליוני לבבות ולראשי המדינה שלנו ולמפקדים ולחברי הכנסת, שמעכשיו אני אראה בתקשורת רק התעסקות עם אהבה. אין יותר מחלוקת, אין יותר פילוג, אין, לא קיים יותר. גם אם תחפשו, לא תמצאו אותה, את המחלוקת. היא תיבלה באדמה, עוד לפני שהיא תצליח לצמוח החוצה. עינת אביטן, תודה שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה, אני מאחלת בשורות טובות. אמן. לכל עם ישראל, בשבוע טוב. עם ישראל חי, תרימו את הראש. תודה, תודה. תודה לך. עינת אביטן, אמא של סמל ראשון יאיר, השם יקום דמו, שנפל בסוף השבוע.